חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, שלום. שלום מירב. אנחנו ברגע אחרי פסיקה מדהימה של בג"ץ, שנשים יכולות לקבל הסמכה לרבנות. איך ימינה? בעד? נגד? להבנתי, הפסיקה היא שנשים יכולות לגשת לבחינות של הרבנות. נכון. זה עוד לא אומר שהן יכולות לכהן כרבניות. נכון, אבל זו פסיקה תקדימית באופן כללי, אני, בכל מה שקשור ללימוד תורה של נשים, אני כמובן שאני בעד. אני מזכיר שהיו לנו לא מעט מנהיגות נשים במהלך השנים, דבורה, חולדה, תלמידות חכמים, כמו ברוריה, איפה שנשים יכולות להיבחן ולהראות את הידיעות שלהם בענייני תורה, זה מבורך. אני מקווה להיפגש בקרוב עם הרב הראשי, לדבר איתו על הדברים האלה, להבין את השקפת עולם ולראות לאן זה נוסע. אבל אנחנו לא מדברים רק על לימוד תורה, אנחנו מדברים ממש על בחינות לרבנות, כדי שבעתיד, לעתיד לבוא, הם יהיו רבניות עם הסמכה רבנית ויכולת לפסוק הלכה. זה לא תקדימי בעיניך, זה לא היסטורי, זה לא אירוע מכונן. אני חושב שזה מעולה שנשים לומדות תורה. אני חושב שיש, המבחן הסמכה לרבנות, הוא עדיין לא אומר זה לא מבחן הסמכה לרבנות, זה מבחן שהוא ידע על תחומים מסוימים בהלכה. וזה לא אומר שמחר בבוקר ממנים אותם להיות רב קהילה. נכון, ואני שואלת את דעתך, אתה חושב שזה משהו, שזה התהליך שצריך לעבור? אני חושב שתהליכים הם צריכים להיות איטיים, ממודרגים. אני חושב שכל מה שהוא בתוך מסגרת ההלכה האורתודוקסית ואפשר להתקדם בו, אפשר לעשות אותו, אבל זה חייב להיות בתוך מסגרת ההלכה האורתודוקסית. כמובן שנגיד שאין שום בעיה בהלכה האורתודוקסית אז מירב, את לא רבנית ואני לא רב, אז ודאי לא שהם יעברו את המבחנים. בהקשר הזה, מה שקשור בפסיקת הלכה, אני מבינה שלא בירכת. בהקשר, לא בירכת על פסיקת בג"ץ. אני חושב, אני מברך מאוד את הסיפור הזה שנשים לומדות תורה ומתקדמות בעולם התורה, הידע התורני, הידע הלכתי. ברור שזה ברכה גדולה לעם ישראל. מכאן ועד שנשים יכהנו כרבניות של קהילה שיקבלו מינוי על ידי הרבנות הראשית לכהן כרב קהילה, צריכים לראות אם זה, איך דת ההלכה היא נוחה עם זה, לא נוחה עם זה, ולמשם להתקדם. אתה עסוק הרבה בדת ומדינה בימים האחרונים, זה משהו שהיית רוצה אבל לקדם? אני אומר, מה שקשור בלימוד תורה לנשים, אני בהחלט שרוצה לקדם. אני חושב שבנושא הזה צריך להיות שוויון, ואם יש עכשיו מוסד תורני שמלמד נשים תורה, הוא צריך להיות מתוגמל, כמו שישיבות מתוגמלות, כדי שנשים שחפצות בכך יוכלו ללמוד תורה. אני רואה בזה ברכה גדולה, באמת, שנשים ילמדו תורה. אבל אני חושב שזה צריך, את ההתקדמות בנושאים האלה, צריכים לעשות עקב בצד אגודל, בתוך ההלכה האורתודוקסית, כמו שיורונו גדולי רבותינו. אז בוא נעבור למשבר בחמד, שבעצם נתניהו פתר אותו. נתניהו הכריז שהוא מכניס את התקציב של החמד לבסיס התקציב המדינה. זה בעצם מייתר את ימינה. אפשר להגיד שאפילו התפקיד המרכזי שלכם... מייתר? התפקיד המרכזי שלנו זה להשיג תקציבים קואליציוניים לחינוך של החמד? אז אני חושבת שלהחזיק את המפעלים של הציונות הדתית... מפלגת הציונות הדתית תהיה גאה להגיד שזה אחד מהחלקים אנחנו, גם מפלגת הציונות שם. הדתית וגם מפלגת הימין האידיאולוגי, יש לנו דברים עוד רבים ומגוונים, חוץ באמת להשיג תקציבים לחמד, שזה דבר חשוב מאוד. אני חושב ואופיר סופר עבד על זה מאוד קשה, ואנחנו חושבים שהתקציבים לבתי ספר הממלכתיים דתיים חייבים להיות בבסיס התקציב, כדי שבאמת המריבות הקואליציוניות האלה לא אבל אתם לא הצלחתם לעשות את זה כל השנים. מי שהצליח לעשות את זה, נתניהו בחמש שנים, נפתלי בנט היה שר החינוך, שום דבר מזה לא קרה. נתניהו בא, הכריז. מאז ההכרזות של נתניהו, הכריז גם שיפונה חאן אל-אחמר, נתניהו גם הכריז שתהיה החלת ריבונות, נתניהו הכריז הרבה מאוד דברים, בואי נראה את הדברים האלה קודם כל קורים. אני לא הייתי פותח בקבוקי שמפניה גם בנושא הזה. באופן כללי, אנחנו כמובן מברכים שהתקציבים שלכם יהיו במסגרת התקציב, ושלא יהיו כל פעם בתוך כספים קואליציוניים, כי אין לזה צורה. ותאמיני לי, למפלגת הציונות הדתית והימין האידיאולוגי, יש עוד הרבה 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 מה לעשות, גם בלי להתעסק בתקציבים של החמד, והלוואי והנושא הזה יהיה פתור ומאחורינו. מחר, היום המיוחד של החלת הריבונות. החלה. החלה, חג שמח ממש. כן, חג שמח. ובכל זאת, זה נראה שזה לא הכל איך לקרות בסוף. אנחנו לא יודעים איך זה יהיה. עוד משהו שנתניהו הבטיח. אבל גם לכם יש חלק במסמוס של התהליך הזה. במסמוס? הגעתם את נתניהו מימין. השארתם אותו להילחם עם בני גנץ לבד.
נותרנו עם התהליך ההיסטורי הזה במחשכי ההיסטוריה, בספרים. מירב, אנחנו המפלגה שאולי המציאה את כל הנושא הזה של החלת הריבונות. וכשהגענו לרגע, אתם נשארתם בחוץ. תלוי מה בנימין נתניהו מביא איתו. אם הוא מביא איתו מדינה פלסטינית, אז באמת תודה, אבל לא תודה. אבל אם הוא מביא איתו ריבונות כמו שאנחנו מבינים שריבונות צריכה להיות, ברור, אנחנו תומכים הכי גדולים של הדבר הזה. רק יש בזה, בתהליך הזה, סכנות גדולות, שנתניהו לא אמר, הוא בכלל לא מדיבר, איך הוא מתכוון לטפל בהם. אם זה מביא איתו מדינה פלסטינית, באמת, תודה אבל לא תודה. אבל אתם השארתם אותו להילחם על זה לבד. מה זה אנחנו השארנו, מירב, מה זה אנחנו השארנו אותו להילחם? הגפתם אותו מימין, אוקיי, הוא נלחם בצד ימין, הוא נלחם בצד שמאל, לא נשאר אף אחד. אין, התהליך הזה מוסמס, לא ברור עכשיו מה הולך לקרות. מה זה הגפנו אותו מצד ימין? אנחנו, יש לנו עמדות. בניגוד לנתניהו, לנו יש עמדות והן מגובשות, וכנראה בגלל שנתניהו לא כל כך אוהב את העמדות שלנו, אז הוא השאיר אותנו בחוץ. בסדר? עכשיו, את לא יכולה להגיד, בגלל העמדות שלכם, נתניהו השאיר אתכם בחוץ, ועכשיו אתם מאגפים אותו מימין. לא, העמדות שלנו הן ברורות ויציבות. אנחנו רוצים ריבונות, ריבונות אמיתית, לא ריבונות שמביאה את המדינה הפלסטינית. אם נתניהו יודע להביא את זה, אהלן וסהלן, נמחה לו כפיים מבחוץ, ניתן לו את כל הדחיפה שאפשר. אם הוא מביא לנו מדינת טרור פלסטינית באמצע מדינת ישראל, אנחנו לא שם. אתה באמת מעלה הרבה הצעות חוק, בין אם זה חוק היועמ"שים וחוקים אחרים, וכל החוקים שלך נופלים בגלל שהקואליציה מפילה אותם. כמה משעמם כבר באופוזיציה? אתה יודע, כולם שואלים אותי איך באופוזיציה, אז אני אומר, אני חבר כנסת חדש, אני לא כל כך יודע איך זה להיות בקואליציה. אז מבחינתי זה מאוד מעניין וזה לא משעמם בכלל. החוקים שאני מביא זה חוקים שאני מאוד מאמין בהם, שימינה מאוד מאמינה בהם. אבל לא קורה איתם כלום, כי אתם לא חלק מהאופוזיציה. אני אגיד לך מה, כי אנחנו חלק מהאופוזיציה, אנחנו לא חלק מהקואליציה. אבל הסיפור הוא שהליכוד פשוט בוגד בערכיו ובלי עמוד שדרה, ומחר את כל ערכי הימין, מחר אותם לשמאל, וגם בחוק היועמ"ש, אם תראי עכשיו, יש איזה סיפור עם היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, והם כולם שוב פעם בוכים ומייללים איך היא מפריעה לנתניהו לעבוד. אבל כשאנחנו הבאנו חוק שאמור לאפשר לפוליטיקאים, לשרים, לראש ממשלה, לבחור את היועץ המשפטי שלהם בעצמם, הליכוד כאיש אחד הצביע נגד או נעדר מהצבעה. אותו דבר עכשיו, את יודעת, החוק שמחר, אני העליתי חוק לנושא של איסור שביתה בשירותים חיוניים, חוק בוררות חובה. נתניהו אמר שהדרך היחידה להציץ את הכלכלה קדימה זה החוק הזה. ישראל קץ אמר שזה חוק קריטי לכלכלה של המדינה. בואי נראה מחר את הליכוד, איפה הם, מה הם יעשו בהצבעה על זה. אני אומר שאו שהם יעדרו, או שהם יצביעו נגד. כי אין להם עמוד שדרה, ואת כל ערכי הימין הם מכרו לשמאל. אבל גם אתה לא מצליח לקדם שום דבר דרך האופוזיציה. אין לך, כל הדברים שאתה רוצה, כל הדברים שאתה מאמין בהם, אפשר כבר להגיד, אתה מעלה הצעת חוק אחרי הצעת חוק, והיא פשוט נופלת, קצת בין משעמם למתסכל. אני שואלת אותך, איפה אתה עומד? עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. את יודעת, לא באמת, אני נמצא, אני מעלה את הדברים שאני מאמין בהם. אני מנסה לשכנע את חבריי מהליכוד לגדל רגע עמוד שדרה ולעמוד עד שלהם, ולא כל פעם להיכנע לממשלת השמאל, שמאל מדיני, שמאל משפטי ושמאל כלכלי. לא תמיד, זה אף פעם לא מצליח לי ליתר דיוק, כי הם לא איתנו, אבל בסדר, את יודעת, האנשים מבינים. את יודעת, עכשיו הרי אנחנו אומרים, אם זה לא פרנסה, זה לא מעניין. ואני אומר, הנה, יש פה משהו שאפשר לטפל בפרנסה. זה ממש, זה קריטי בעת הזאת למדינת ישראל, שיהיה אפשר לדחוף את המשק קדימה, בלי שההסתדרות מכניסה מקלות בגלגלים. אבל גם לזה הליכוד מחר יפיל, אין לי ספק. אז בואו נדבר באמת על החוק, בואו ניכנס לחוק הזה. בעצם כדי שהחוק הזה יעבור, כדי שהצעת החוק שלך היא בעצם איסור שביתה בשירותים חיוניים. חוק ברורות חובה ליתר דיוק. חוק בוררות חובה, כלומר, לפני שהם מכריזים על סכסוך עבודה או על שביתה, הם צריכים ללכת לא, אפשר להכריז סכסוך עבודה, לחוק הזה יש הרבה סעיפים, הוא גם למשל מגדיל את הזמן של סכסוך עבודה, אי אפשר להיות בסכסוך עבודה, היום זה 15 ימים, זה יגדיל ל-30, היום אפשר להיות בסכסוך עבודה על כל נושא, אתה יכול להגדיר, אני בסכסוך עבודה, על מה? אין על מה, ואז אתה יכול לעשות שביתה הרבה יותר מהר, לא, אנחנו אומרים בחוק שלי, סכסוך עבודה הוא צריך להיות דבר מוגדר. על מה הסכסוך עבודה שלך? כדי שיהיה אפשר לעשות נגושיישן ולפתור את הסכסוך העבודה הזה. וזה גם בעיקר אולי הדבר המרכזי שבו, זה הבוררות חובה בשירותים חיוניים, חברת חשמל, נמלים, רשות שדות התעופה, כבאות. את יודעת שעכשיו אנחנו נמצאים במצב שלוחמי האש האמיצים שלנו והטובים שלנו, בגלל ועד דורסני, כוחני, הם כבר 3 שנים לא מתאמנים. הם כבר לא מטפלים בכבאיות שלהם, לא עושים להם טיפולים. זה סכנת נפשות, וזה רק בגלל ועד כוחני שרודף אחרי כבוד, אין להם שום דרישה מהותית שאת יכולה להגיד, או הנה, אתם יודעים מה, זה במה ששרת את העובדים. מנוחת צהריים לעובדים זה לא סיבה לעשות שביתות. החוק שלי, אם הוא יעבור, יכול לטפל בכל הדברים האלה. ובכל זאת, אם אנחנו נגיע לחוק הזה, אם החוק הזה באמת יעלה, אתה תצטרך לשפר את התנאים של העובדים. מלכתחילה אתה תצטרך להביא שיפור לעובדים כדי שהם יקבלו את הצעת החוק הזאת, כדי שהחוק הזה יעלה. מאיפה תביא את התקציב הזה כשאנחנו בתקציב קורונה? ראשית, אני אומר לך שעכשיו... אני רק אסביר, בדיוק כמו שחיילים ושוטרים יש להם משכורות מאוד גדולות, ובגלל זה חלק מזה הם לא יכולים... יש להם משכורות יפות ומשופרות, ובגלל זה חלק מהתנאים שלהם שהם לא יכולים ללכת לשביתה, הם לא יכולים להכריז על סכסוך עבודה,
אז בעצם הדבר דומה, יהיה גם בקבעות וגם בנמלים. מירב, אין לי, אני ממש בעד העובדים. אני רק תדעי לך, החוק הזה הוא הרי בסוף הוא נוגע בוועדי השלטר. ואת יודעת, עובד שלטר הוא מרוויח היום פי 2.6 מעובד מהשכר הממוצע במשק. ורגע, אבל זה העניין. ועובד שלטר, עובד שעובד בחברת חשמל, באותו עבודה כמו עובד שעובד בחברה אחרת, שהיא מאוגדת בהסתדרות, מרוויח 40% יותר. לדברים האלה, אלה הדברים שחסרי היגיון. פנתה אליי עובדת סוציאלית, היא אמרה, תקשיב, הצבעתי לכם, אבל אתה כל מלחם בנו. אמרתי, תקשיב, אני ממש לא מלחם בכם, אני בעד שהתנאים שלכם ישתפרו. אומרת, מי דואג לנו לזה? אמרתי, מי דואג לכם לזה? הרי היא אומרת, הנה, זה המצב. אומרת, אני 6 שנים כבר עובדת במקצוע, אני מקבלת משכורת עלובה. אמרתי, נו, ומי דואג לך? ההסתדרות דואגת לך? לא. ההסתדרות דואגת לעובדי חברת חשמל, ההסתדרות דואגת לעובדי רשות הנמלים, ההסתדרות דואגת לרשות שדות התעופה. יש להם ועדים חזקים. הם דואגת רק להם. זה לא כי יש להם ועדים חזקים, כי יש להם שלטר. כי הם יכולים לכבות לנו את החשמל, לסגור לנו את הנמל ולסגור את הנמל תעופה. זאת הסיבה. חבר הכנסת מתן כהנא, ימינה, תודה רבה.